תפוחי אדמה, תפוחי אדמה, תפוחי אדמה. שושנקה, מה? זוכרת? מה? איך אנחנו ב-48 מתפוחי אדמה עשינו דליקטס. זרקנו אותם למדורה, וכשהם היו שחורים, פיח, אכלנו אותם. הם היו טעימים. מותקה, אני לא זוכרת מה היה אתמול, אתה רוצה שאני אזכור מה היה ב-48? נו באמת. שושנקה, מה? זוכרת? יום אחד היה לילה. סחבנו תרנגולת מהלול ועשינו ממנה קומזיץ. זו התרנגולת הכי טעימה שאכלתי בחיים. מותקה, דווקא את זה אני ממש זוכרת. שושנקה, מה? זו לא זוכרת ולא נעליים. מה אני אגיד לך? עד היום אני לא יודע למה משה ודבורקה קמו באמצע הקומזיץ והלכו. אפילו לא אכלו מהתרנגולת הטעימה. מה יש להם לעשות באמצע הלילה? באמת, מותקה, אתה מביך. שושנקה, מה? את אמרת לעצור? לא. עצור עד כאן. אני אמרתי סבא הכל בסדר, תודה רבה לכם. לוחמי תש"ח. אנחנו, לוחמי ששת הימים, נראה לכם מי הם הלוחמים האמיתיים. סע בן צור! אנחנו נראה לכם איך נלחמים באמת. טוב, תקשיב לי טוב. למעלה, ימינה, עוד למעלה, עוד למעלה, עוד למעלה. יופי, ישר! פגעתי בול! כל הכבוד! כל הכבוד! נאצר מחכה לרבין, איי איי איי, שיחכה ולא יזוז, איי איי איי, כי נבוא מהאחוז, איי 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 איי. אני חושב שהגיע הזמן לנוח קצת, אפשר לנוח. פיה בני עמלק! מה קרה? תתעוררו מהקונספציה! מה זה נאצר חזק? תודה לכם, לוחמי תש"ח, תודה לכם, לוחמי ששת הימים עם הסיר שלכם. אנחנו כבר ניקח את זה מכאן. רגע, יש לי רעיון. תקשיב טוב, אנחנו נשים את זה מעל הראש, אנחנו נעשה כיפת ברזל, ואנחנו ככה ננצל ונשאיר להם את המסירה, רק רגע. שתיים, שלוש! לא הולך. אתם צריכים הם שלוחמי רוצים תש"ח בגנרלית יבואו לעשות את זה. בזמננו לא היה כזה. אנחנו לא ניקח את זה מכאן. יאללה, קומו לרקוד. כל היחידות מוכנות!